אני רוצה לשאול אותך, יפתח, אם היינו יכולים להחזיר את הגלגל אחורה, אנחנו לא יכולים, נכון? אבל אנחנו יכולים ללמוד משהו ממשהו שקרה, כדי שבפעם הבאה נדע לתפקד יותר טוב. אז אני רוצה לשאול אותך, באיזה כוחות היית יכול להמליץ לעצמך להשתמש במצב הזה שאח שלך לקח את האוזניות והם לא היו? את האמת שהייתי רוצה להחזיר את הגלגל אחורה איזה שנה, וכשקנינו את האוזניות האלה, אז לקחת את זה 100 שקל מהדמי כיס שלי ולהשתמש בהם כדי לקנות עוד אוזניות. עוד אוזניות. כי גם ככה האלה כבר קשה שומעים באוזניה. אוקיי, זה אולי גם, זה הכוח, להחזיר את הגלגל אחורה אי אפשר, אבל אולי זה הכוח לתכנן קדימה, מה שאתה אומר. למצוא דרך לחסוך לעצמך עוד 100 שקל ולקנות עוד זוג אוזניות, זה פתרון מצוין. בעצם לחשוב, אמרת קודם שיש לך את הכוח לחשוב מחוץ לקופסה. לחשוב מחוץ לקופסה, פתרון יצירתי כדי שזה לא יקרה עוד פעם. אבל בוא נגיד בכל זאת שעדיין יש לכם רק אוזנייה אחת, ובאיזה כוחות היית יכול להשתמש כדי לא להתעצבן כל כך? כוח להתגבר על הכעס. להתגבר על הכעס, כן, זה כוח לשלוט בעצבים ובכעס, נכון? לשלוט. אבל המצלמה, משהו זה בטבע. אוקיי, מה עוד? מה עוד היית יכול לעשות? כדי להשתמש בכוח הזה, להתגבר על הכעס. סיפרת כמה אח שלך עוזר לך, נכון? הוא מאוד עוזר. הוא מאוד עוזר. ואמרת לי שהוא עוזר לך במיוחד במחשבים, נכון? כן. אם היית משתמש בזה, בכוח להתבונן על דברים מזווית אחרת, כל פעם שאתה צריך עזרה ממנו, הוא בא ועוזר לך במחשב, נכון? אז איך היה אפשר להסתכל על מה שקרה עכשיו? לא ממש כל הזמן. לא ממש, אבל הרבה פעמים הוא עוזר לך. איך היה אפשר להסתכל מזווית אחרת על מה שקרה עכשיו? מזווית אחרת? כן. צריך לפרגן לו על זה שהוא עוזר לי. לפרגן לו על זה שהוא עוזר לך? לתת לו. לא רק שהוא יעזור לי, אלא גם לתת לו. נכון, אז כבר השתמשת בו בעוד שני כוחות. אחד זה הכוח לפרגן לעצמי ולאחרים, נכון? לפרגן לו. וגם הכוח לשחרר ולהיפרד. בדיוק הכוח שאמא ביקשה שככה תתחיל לטפח אותו יותר. כוח שחרר ולהיפרד. אז אני שחררתי עכשיו, שחררתי. לא נורא, אני אהיה בלי אוזניות 3 ימים, נכון? זה יותר, כאילו, הוא לקח, בא עם חבר שלו אחרי זה, ביום, ואז הם חזרו יום אחרי זה הם עברו. אוקיי. טוב, ובאמת גם להתבונן על הדברים מהזווית שאומרת, אם הוא עוזר לי הרבה פעמים במחשבים, אז גם אני יכול לעזור לו פעם אחת כשהוא רוצה את האוזניות. והכוח האחרון שאני חשבתי, שאם היית משתמש בו היה לך הרבה יותר קל, זה הכוח לזרום ולהתגמש. תגיד לי אם אתה רואה אותו פה עם הנחל, כן. כוח לזרום ולהתגמש. אוקיי, אז עכשיו אני לא יכול לראות את הסרט במחשב בסלון, אבל אני אלך לחבר את זה בחדר שלי ואראה את זה שם. זאת אומרת שיש פינה, יש את הפינה שלי ואת הפינה של אבא שלי. כן. אם היית זורם ומתגמש, היית זוכר שיש עוד פינות שבהן אפשר לראות את הסרטים האלה, נכון? לא, כן. לא להיתקע. יכול לעבור במחשב, אבל לא להיתקע. אבא שלי שונא את זה. אז בגדול, יש לנו עוד שדון אבל שצריך לנצח פה, אולי גם אצל אבא יש אותו קצת השדון הזה. זה שדון ההתעקשות וההתעקעות. אתה מכיר אותו? הוא בא לבקר אותך הרבה פעמים? זה שנתקע ורוצה את הדברים דווקא פה ודווקא עכשיו ודווקא בדיוק כמו שאני רוצה אותם. הנה. אתה מכיר אותו? הוא שדון שמבקר אותך ועושה לך הרבה פעמים צרות? כן. אוקיי. אז יש לנו עוד מטרה. איך לזהות אותו ולנצח אותו, ולהחליט אם אתה רוצה להיות זה ששולט בו, או הוא זה ששולט בך, נכון? תודה, יפתח.